גייז, ותודה שחזרתם ל-AWB Makeup. אז מדי פעם אני עושה סרטון FAQs, Frequently Asked Questions, ואני בדרך כלל לוקחת כל מיני שאלות שבדרך כלל חוזרות על עצמם בתגובות בסרטונים או בפייסבוק, והפעם גם שאלתי אתכם דרך הפייסבוק שלי אם יש לכם שאלות שאתם רוצות לשאול אותי, אז מלא מכם שאלתם אותי שם מלא שאלות, אז קודם כל תודה רבה לכל מי ש... השאירה לי שם שאלה. חשבתי שהיום אני אעשה לכם עוד סרטון כזה, אני חושבת שהסרטונים האלה ממש ממש עוזרים ושימושיים. אני בטוחה שאני הולכת לקבל המון שאלות לגבי השפתיים שלי, אז רק רציתי להראות לכם מה שמתי על השפתיים. זה הוולווטין של ליים קריים בגוון פינק ולווט, ואני אשאיר למטה קישור לאתר של ליים קריים אם אתם לא מכירים. אוקיי, אז השאלה הראשונה זה מרכיבים במוצרים שמומלץ להימנע מהם. אז אני יודעת שלפני הרבה זמן אמרתי שאני אעשה סרטון על מרכיבים במוצרים, ובסוף החלטתי לא לעשות בינתיים סרטון כזה, כי עוד לא הצלחתי להרכיב, ניסיתי כמה פעמים ועוד לא הצלחתי להרכיב ממש רשימה שכוללת הכל, וזה גם מאוד מאוד תלוי בסוג האור, כי כל אחת צריכה להימנע מדברים אחרים, אבל בגדול לכולם צריך להימנע מאלכוהול במרכיבים. כשאני אומרת אלכוהול, אז כמובן גם יש סוגים של אלכוהול, אז להימנע מדברים שכתוב על זה פשוט אלכוהול או אלכוהול דנאט. ואם יש אלכוהולים אחרים, בדרך כלל הם בסדר. אלכוהול או אלכוהול דנאט זה פשוט אלכוהול שמייבש, והרבה פעמים זה כן מופיע ברשימת המרכיבים וזה בסדר אם זה מופיע וזה למטה, אבל אם זה בחמשת המרכיבים הראשונים ברשימה, זה אומר שזה לא טוב והמוצר עלול לייבש לכם את האור. עוד משהו שמומלץ להימנע מזה זה שמן מינרלי, mineral oil באנגלית, או יש לזה גם עוד שם paraffin. כן מומלץ למנוע מזה כי זה סותם לכבוביות, וזה משהו ש... קיים במלא מלא מלא קרמים, במיוחד היקרים, כל האסטי לאודר, לנקום, שנל ודברים כאלה, צריך ממש להיזהר לראות שאין את זה שם. הרבה חברות משתמשות בזה כי זה גורם לתחושה או לקרם תחושה שהקרם ממש ממש נעים ועשיר ולחוטי, אבל בסוף זה פשוט סותם לגבוביות. זה בגדול שני המרכיבים הכי חשובים להימנע מהם. כמובן שתמיד מומלץ להימנע מפרבנים, חומרים משנים שמרים, אבל מאוד קשה להימנע מזה, במיוחד בעולם הקוסמטיקה היום, כי כמעט בכל יש את זה. השאלה הבאה זה איזה חברת לקים את הכי אוהבת? עכשיו זו שאלה מאוד מאוד מורכבת, כי אני כל הזמן מנסה לקים חדשים. אגב, הלק שעליי היום זה מפורמולה X של ספורה, זה החברה החדשה, או הפורמולה החדשה של חברת ספורה ללקים, ובינתיים אני ממש אוהבת אותו. בגדול אני, החברה שאני חושבת שהייתי צריכה להגיד שאני הכי אוהבת זה OPI, פשוט כי אני ממש אוהבת את הפורמולות, המגוון צבעים רחב מאוד, וכל עונה הם מוציאים כמה קולקציות, אז כל הזמן זה מתחדש ואני ממש נהנית מזה. לצערי OPI מאוד יקר בארץ, ואני יכולה להבין למה הרבה מכם לא יכולות להרשות לעצמם לקנות את זה. אני בדרך כלל קונה את זה כשאני נמצאת בחול, וככה זה הרבה יותר זול, זה עולה משהו כמו 7 דולר בארצות הברית לעומת 65 שקל כאן בארץ, אז באמת משמעותית יותר זול. אבל אני חושבת שחברות שיותר עממיות בארץ, שאני אוהבת את הלקים שלהם, זה פלורמר, אני ממש אוהבת את הלקים שלהם. לג'ייד יש לקים נהדרים, וגם ללייף אני חושבת שיש לקים לא רעים בכלל. שאלה הבאה זה איזה סוג מסקרה מתאים למי? עכשיו אין לי כל כך תשובה לשאלה הזאת, כי זה מאוד מאוד תלוי במה שאת מחפשת. ככה זה עם כל האיפור, הרבה פעמים אנשים באים אליי ושואלים אותי איזה מייקאפ את ממליצה לי, או איזה מסקרה את ממליצה לי, או איזה סומק את ממליצה לי, וכמובן שיש הנחיות מסוימות, אבל בסוף זה תלוי גם במה שאת מחפשת. אני אישית פחות מתחברת למסקרות שמאוד מאוד מעבות, אני לא אוהבת שזה נראה מאוד מאוד עמוס המסקרה, אני מעדיפה מסקרות שהן מעריכות ומפרידות את השיער, אבל אני חושבת שיש המון נשים שצריכות דווקא מסקרות שהן volumizing, שהן נותנות נפח למסקרה, זה מאוד מאוד תלוי בסוגי, סוג ריסים שיש לכם ומה אתם רוצים.
רוצות להשיג. השאלה הבאה זה איך הפכת להיות מאפרת. אני, זה כתוב לי גם בבלוג עליי, אני למדתי איפור בגדול בשביל הכיף שלי כשהייתי בת 17, מאוד מאוד נהניתי מזה, עבדתי בזה כשהייתי באוניברסיטה שעשיתי תואר ראשון, ואחר כך המשכתי לתחומים אחרים, ולפני כמה שנים החלטתי לחזור חזרה לתחום של להיות מאפרת, ועכשיו אני מאפרת מקצועית. השאלה הבאה זה חברות איפור הכי מומלצות. שוב, שאלה שאני לא יכולה לענות עליה, כי בכל חברה יש מוצרים שאני אוהבת ואני לא אוהבת. וכמובן זה גם הרבה תלוי בתקציב, אבל לא תמיד, כי כמובן שאני לא אגיד ששנל זאת חברת האיפור שאני הכי הכי אוהבת, ממש לא. אני חושבת שאפשר להשיג איפור באמת באמת טוב ואיכותי גם בדרגסטור, שאגב זה עוד שאלה, מה זה דרגסטור? דרגסטור זה בעצם פארמים או איפור עממי, כל החברות כמו מייבלין, רבלון, לוריאל, כאן בארץ זה גם ג'ייד, סופט טאץ', קרליין, כל החברות שבעצם נמכרות בסופר פארם או בנו פארם, זה חברות דרגסטור, מה שנקרא בארצות הברית, ואני חושבת שגם שם אפשר למצוא איפור מאוד מאוד טוב. אז כן, אין לי תשובה לחברות איפור הכי מומלצות, אני ממש מצטערת. שאלה הבאה, איך את מרגישה עם החשיפה ביוטיוב? אז השאלה ממש טובה, כי זה תלוי ביום. יש ימים שאני מקבלת מלא מלא תגובות טובות, והעליתי סרטון שאני ממש גאה בו, שהשקעתי בו נגיד הרבה זמן, בעריכה, בצילום, ואני מקבלת פידבק ממש טוב ממכם, ואז אני כאילו הכי נהנית מהחשיפה ביוטיוב, וגם במיוחד עם הערוץ השני החדש עכשיו וה-Behind the Backsheets, אז החשיפה ממש, אני מרגישה שזה ממש כיף שאני יכולה לשתף, ואתם שותפות אותי בחזרה עם חוויות משלכם, ואני פשוט מרגישה שאני קיבלתי עוד מלא מלא חברות דרך האינטרנט. אבל כמובן שיש גם ימים שזה לא קל ולא פשוט, במיוחד שאני מקבלת המון שאלות מאוד, מאוד מאוד אישיות, במיוחד שזה קשור לבת שלי או לתינוקת שבעזרת השם תיוולד, כמו איך תקראי לה או כל מיני דברים כאלה, שאני לפעמים מרגישה שזה כאילו אני לא עונה על שאלות כאלה, כי זה כבר חוצה את הגבול של הפרטיות שלי, כי לא, יש דברים שאני עדיין לא מרגישה בנוח לחשוף, או זה דברים שאני אפילו לא משתפת את החברות האמיתיות שלי בחיים האמיתיים, אז בטח שאני לא אעשה את זה באינטרנט. אז זה גם תלוי, אני סך הכל מרגישה די נוח מול המצלמה עכשיו, כבר די התרגלתי, אבל תמיד יש את הדברים שעדיין קשה לי לחשוף, קשה לי לשתף. אני יכולה להגיד לכם ככה על קצה המזלג, שיש אנשים מאוד מאוד קרובים אליי במשפחה שמאוד מאוד חולים ועוברים טיפולים לא פשוטים, ואני עדיין לא מרגישה מספיק בנוח לחשוף את זה דרך האינטרנט או פה ביוטיוב. אז כן, אז אני קצת באמצע, קצת בין לבין. שאלה ממש טובה, אגב תודה למי ששאלה. שאלה הבאה, אם לא היית מאפרת, מה היית? אז לפני שהייתי מאפרת עבדתי בתחום אחר, זה היה בתחום של שיווק בינלאומי, של מערכות מאוד מאוד מתקדמות. מאוד נהניתי מהתחום, אני חושבת שאם לא הייתי מאפרת כנראה שעדיין הייתי נשארת בתחום שעבדתי לפני. סתם שתדעו, אני למדתי לתואר ראשון מנהל עסקים וכלכלה, ולתואר שני למדתי ממשל עם התמחות בלוחמה בטרור, ואם לא הייתי מאפרת אני חושבת שהייתי נשארת בתחום הזה של הלוחמה בטרור וכל הדברים האלה, כי מאוד מאוד נהניתי מזה, זה מרתק בעיניי. איך מתאימים צללית, לפי גוון האור או לפי הבגדים? אז זה גם שאלה ממש טובה ששואלים אותי מלא. מתאימים צללית לפי מה שבא לך, איך בא לך להתאפר. כמובן שיש כל מיני כללים שלומדים אותנו בבית ספר לאיפור, שלעיניים ירוקות, סתם דוגמה, גוון אפרסקים מאוד מאוד מבליט את הגוון הירוק שבעיניים, אבל אני פחות מתחברת לחוקים האלה באיפור, כי אני גם חושבת שזה מאוד מאוד מושפע מטרנדים וזה דברים שמתחלפים. אני חושבת שכן האיפור צריך להתאים לבגדים, אבל לא בדיוק, זאת אומרת אם אני לובשת שמלה כחולה לא בהכרח אני רוצה לשים צללית בגוון כחול, זה יכול להיות פשוט גוון שנראה
טוב ליד הכחול. אז אני חושבת שחשוב להתאים גם למה שנראה טוב עלייך וגם למה שאת לובשת ולהתייחס להכל. שאלה הבאה זו שאלה שאני חושבת הכי נשאלת בערוץ, על איזה מייקאפ את ממליצה לנערות? שאלה ממש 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 נפוצה, ואני חושבת קודם כל שאני לא בהכרח ממליצה על מייקאפ לנערות. אם אתם לא צריכות, אתם לא צריכות. זאת שאלה שמאוד מאוד קשה לענות, כי כמובן צריך להתייחס, כמו שאמרתי מקודם, למה שאותו בחורה רוצה להשיג. אז אני חושבת שבשביל לענות על זה אתם צריכות לחשוב על שלושה דברים עיקריים. דבר ראשון, איזה סוג אור יש לכם ואיזה מייקאפים מתאימים לסוג האור שלכם. דבר שני, איזה רמת כיסוי אתם רוצות, אם אתם רוצות כיסוי קל, קל, בינוני או גבוה. ודבר שלישי זה הגימור של המייקאפ שאתם רוצות, אם אתם רוצות שזה יראה לחוטי וחי, מט, יש כל מיני סטן, יש כל מיני גימורים, אז זה מאוד מאוד חשוב. וכמובן בעמידות שאתם צריכות, כי כמובן כמה שיותר עמיד המייקאפ, כמה שהוא בדרך כלל פחות בריא לאור וסותם לגבוביות. אז אם אתם לא צריכות משהו שמאוד מאוד עמיד, אני ממליצה ללכת על דברים שהם קצת פחות עמידים. אבל שוב, מאוד מאוד תלוי מה את רוצה להשיג. אני חושבת שאם אתם שואלות אותי על איזה מייקאפים מבחינת חברות ודוגמאות של מייקאפים שאני הכי אוהבת, פשוט תצפו בסרטונים שלי ואתם רואות כל הזמן, אני כל הזמן מעלה ביקורות וכל הזמן מדברת על מייקאפים שאני אוהבת. אגב, אם אתם לא רשומות לערוץ שלי באנגלית, שם אני עושה כל חודש סרטון מומלצים שבדרך כלל אני גם ממליצה על אותו מייקאפ שאני השתמשתי בו באותו חודש או שמאוד נהניתי בו. אז אפילו אם אתם לא מבינות אנגלית, אתם יכולות להיכנס לשם ורק לראות איזה מוצרים אני מרימה ומראה מול המצלמה. השאלה הבאה זה, האם את עושה את שגרת הטיפוח שלך כל יום יום יום? אז כן, אני פנאטית לגבי האור שלי. האור שלי לא במצב כל כך טוב, ואם אני לא אשמור עליו כמו שצריך כל יום וכל לילה, פשוט יהיו לי חצ'קונים, יהיו לי שחורים, האור לא יראה טוב. אני חושבת שטיפוח הרבה יותר חשוב מאיפור, ולכן אני ממליצה לכל אחת, לא רק אלה שמתאפרות, לכל אחת כן להקפיד על שגרת טיפוח נכונה כל יום וכל לילה. השאלה הבאה זו שאלה ממש ממש טובה, למה הפנים יוצאות לבנות בצילום בפלאש? בדרך כלל זה מעיד על או הגוון טיפה יותר בהיר בשבילך, יותר מדי בהיר הכוונה, אבל אם זה נראה מושלם ביום יום ורק בפלאש זה יוצא ככה, אז זה בדרך כלל יש כל מיני סוגים של מייקאפים או קרמים שמחזירים אור, בדרך כלל בגלל ההגנה של השמש שיש בתוך המוצר. אז זה לרוב בגלל זה. הרבה פעמים גם קונסילרים שמאוד מאוד בהירים מתחת לעיניים, אז בצילום זה נראה כאילו וואו, ממש ממש לבן. זה יכול להיות גם פודרות שהן מחזירות אור. אני יודעת סתם דוגמה, הפודרה השקופה של מק, הלבנה שמגיעה בתבזורת, היא ממש ממש מחזירה אור בצילום. אז זה יכול להיות מגוון סיבות, אבל הסיבה הכי נפוצה זה בגלל ההגנה שיש במייקאפ או בפריימר או בקרם לחוט שיש מתחת. השאלה הבאה זה, איך את עורכת את הסרטונים שלך? אז אני משתמשת בתוכנת Final Cut Pro X. הרבה מכם שואלות אותי על התוכנה הזאת. זאת לא תוכנה חינמית, אני קניתי אותה, היא עולה משהו כמו $350, והיא מתאימה רק למחשבים של אפל. היא תוכנת עריכה מקצועית, היא לא כל כך פשוטה, צריך לשבת ללמוד אותה. אני לא חושבת שכל אחת שמתחילה ביוטיוב חייבת להשקיע כסף בתוכנת עריכה. יש המון תוכנות חינמיות שהן בסדר גמור, זה פשוט מה שאני משתמשת בו. השאלה הבאה זה, איך את מסתדרת שכל המשפחה שלך גרה בקנדה, והאם את רואה את עצמך חוזרת לשם? אז אני מסתדרת, כי כמובן יש לי את עידן ויש את המשפחה של עידן שמאוד מאוד עוזרת לי ולנו, ועדיין יש לי תחושה שיש לי משפחה כאן בישראל. כמובן שאני מתגעגעת למשפחה שלי בטירוף, אני אפילו לא יכולה להגיד לכם כמה, במיוחד כמו שאמרתי לכם שיש מישהו מאוד קרוב אליי שקצת חולה ולא כל כך מרגיש טוב בשנים האחרונות, ומאוד מאוד קשה לי עם זה שאני רחוקה. אבל כן, האחיינים שלי אני כל כך מתגעגעת אליהם, והם גדלים והם מתגעגעים אליי גם, אבל מה שכן מאוד מאוד עוזר היום שיש אימייל ויש פייסטיים, וגם המשפחה שלי בקנדה כבר יכולה לצפות בסרטונים שלי, אז זה גם קצת עוזר, כי ככה הם יכולים לראות אותי ולראות ב-behind the back sheets מה אנחנו עושים. וזה האמת, היוטיוב ממש ממש עוזר. הפייסבוק שלי מאוד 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 עוזר לי לשמור על קשר עם החברות שלי והחברים שלי והמשפחה, וכמו שאמרתי
שאמרתי גם בכמה סרטונים בעבר, אני לא מאשרת שם חברות לאנשים שאני לא מכירה, כי אני באמת משאירה את הפייסבוק האישי שלי רק לקשר שלי עם המשפחה שלי בקנדה והחברים. אם אני רואה את עצמי חוזרת לשם, אז היה תקופה שרציתי לחזור למשך שנה, שנתיים, רק בשביל לחסוך כסף, כי כלכלית הרבה יותר קל שם, אבל איפה אני רוצה לגדל את הילדים שלי ולחיות את כל החיים שלי, זה כאן בישראל. השאלה הבאה זה איך אפשר להלבין ציפורניים? שאלה ממש טובה. קודם כל, הכי חשוב זה לא להחזיק את הלק הרבה זמן על הציפורניים, במיוחד אם זה גוון אדום או סגול או משהו כהה, כי זה ממש מה שגורם לציפורניים להיות צהובות. זה דבר ראשון. דבר שני, להשתמש רק בלקים שהם איכותיים. הלקים שהם מאוד מאוד זולים, יש להם נטייה כן לעשות צהוב בציפורניים. זה דבר ראשון. דבר שני, לפני שמורחים את הלק, מאוד חשוב להשתמש בבייס קוט, בשכבה שקופה שתאגן מהציפורן, כאילו שתהיה הגנה בין הציפורן והלק. כמובן, כמו שאמרתי בהתחלה, פשוט לא לשמור את הלק על הציפורניים הרבה זמן, כן להחליף את הצבע הרבה. אני ממליצה משהו כמו 6-7 ימים גג ולהוריד את הלק. כן לעשות תקופות מדי פעם שאתם בלי לק לגמרי כדי לתת לציפורניים לנשום. ואם בכל זאת כן יש לכם צהוב, מה שאפשר לעשות זה קודם כל אפשר להרזיק את האצבעות או את הידיים בתוך חומץ לבן רגיל למשך 5 דקות וזה קצת עוזר. אפשר גם להשתמש בקוביות של המשייפים וקצת לשייף את זה, אבל צריך להיזהר לא לשייף יותר מדי, כי זה לא בריא לשייף המון שכבות מהציפורניים. גם שמעתי, ואף פעם לא ניסיתי את זה בעצמי, אבל שמעתי שאפשר להשתמש במשחת שיניים שמלבין גם ולמרוח טיפה על האצבעות ולתת לזה לשבת ולשטוף ולעשות את זה כמה פעמים, זה גם יכול לעזור. אז שוב, תודה רבה לכל מי ששאלה אותי את השאלות וכל מי שמשאיר לי את התגובות על כל הסרטונים. אני ממש ממש מעריכה את התמיכה שלכם, אני מתה לכם. כל מי שלא מנויה לערוץ, אני ממש ממש מבקשת, כן, תירשמו לערוץ, זה ממש ממש עוזר לי גם להירשם לערוץ כמנויה, וגם אם אתם עושות לי לייקים לסרטונים ומשאירות לי את התגובות שלכם, זה מאוד מאוד עוזר לי וזה גם מאוד מאוד כיף לי ומחמם לי את הלב. אם יש לכם עוד שאלות, כמובן אתם מוזמנות להשאיר לי אותם למטה כאן בתור תגובות, ונתראה בסרטון הבא. ביי!